שמעתי המון סיפורים, אבל הסיפור שלך, אני בכיתי כמו ילדה קטנה. אתה יכול לספר לי אותו? אנחנו היינו הורים ל5 ילדים, ואשתי הייתה בהיריון השישי, וככה תוך כדי הריון אמרו לי אשתי שלפי יש איזה ממצא מסוים, שאמורה לצאת ילדה שהיא בעצם תסמונת דאון. עכשיו, אנחנו מאוד פחדנו, כל בן אדם רגיל מאוד מאוד מפחד. אנחנו מאוד חששנו מזה כי כבר יש לנו ילד מיוחד. יש לנו ילד שהיום הוא בגיל 9, שהוא נולד לפני הזמן, בשבוע 26, אז לא רצינו עוד פעם להיכנס לכל התסבוכת הזאת. אז נלחצנו מזה מאוד. אני ואשתי חשבנו הרבה מה לעשות. שמענו על הרב הינוקה, החלטנו שאנחנו הולכים אליו. נכנסתי לרב, אני אומר לרב, כך וכך, תראה מה אומרים לנו, מה אמור להיות. הרב אומר לי, אל תדאג, הילדה תהיה בריאה ושלמה. הרב לקח פתק קטן, הוא אמר לי, תפתח אותו אחרי הלידה. היינו סקרנים מאוד, לא ידענו מה הולך להיות כתוב שם. אמרו לכם על סיכוי של התסמונת? סיכוי של 100% כמעט. אמרו לכם, כן. הרופאים אמרו לכם שיש לכם סיכוי של 100%? כן. שילד עם תסמונת? כן, הגיעה הלידה. הלידה שהייתה אמורה להיות צ'יק צ'ק. ופתאום משהו שם בלידה נתקע. זה התחיל במוצאי חג ראשון והמשיך, כבר הגיע אמצע הלילה בוקר, עד שאחת הרופאות הבאמת טובות שמה, אומרת לי, אשתי תקשיב, אין הרבה ברירות, את הולכת לניתוח. חיכינו והיא נתנה עוד אופציה ועוד אופציה, עד שהיא אמרה זהו, הגיע הזמן, זה ניתוח, זה חובה, אין על מה לדבר. אשתי אמרה, אנחנו לוקחים הכל באהבה. אם זה מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. אני נכנס לניתוח בשמחה. באמת נכנסה לניתוח, והניתוח ברוך השם עבר בהצלחה. מיד כשהתינוקת יצאה, הרופאים עושים את הבדיקות שלהם כדי לוודא מה באמת יצא. וברוך השם ראינו שיצאה ילדה רגילה לחלוטין. בלי תסמונת. בדיוק כמו שהרב אמר, ילדה רגילה. אנחנו לא פתחנו את הפתק מיד אחרי לידה, כי הרב אמר לי לפתוח אותו 24 שעות אחרי לידה. וואו, איך הצלחת להתאפק. זאת אומרת שהיינו במתח, ולא ידענו מה קורה, מה כתוב בפתק. והיינו במתח, ואנחנו חיכינו למחרת, לשעה 10:55 בבוקר, וחיכינו בכיליון עיניים כדי לפתוח את הפתק. כשראינו את הפתק, שנינו כמעט התעלפנו. לא האמנו עד איפה יכולה להגיע גדלות של צדיק, עד איפה צדיק יכול לגזור והקדוש ברוך הוא מקיים. פשוט זה כמו סיפור מהאגדות, כאילו סיפור בדיוני, משהו לא הגיוני. אתה רואה את זה כתוב לך בפתק. זה לא דמיון שמישהו חלם אותו בלילה. זה משהו שהוא כתוב לך בפתק. אנחנו היינו בשוק, הלם טוטלי, וכל מי שסיפרתי לו את זה, אנשים היו פעורי פה. פשוט ככה. אז קודם כל כתוב ט"ז, שזה היה יום אחרי חג ראשון. אנחנו הלכנו מיד במוצאי חג ראשון, וזה היה אמור להיות צ'יק צ'ק. זה היה יום אחרי חג ראשון. וכתוב את השעה שזה בעצם ב-10:55 בבוקר, והם רצו לנתח אותה הרבה זמן לפני. פשוט זה נדחה. בסופו של דבר, הלידה עצמה בדיוק הייתה בשעה הזאת. וגם כתוב שבניתוח במקום תסמונת בשמחה. יש צמרמורת. ראינו את זה, היינו פשוט בשוק. מיד סיפרתי את זה לכמה אנשים שאני מכיר, וזה עבר כמו סרט נע. קיבלתי טלפונים, אפשר לומר מכל העולם, אנשים חיגו אליי ממלא מקומות, אנשים שאני לא מכיר אותם, תקשיב, אני רוצה לשמוע את הסיפור מכלי ראשון. אתה לא מבין. כן. זה עשה כזה רעש בעולם, חבל הזמן. ופה זה כל המסמכים של הרופאים שהיו אומרים לך, אנחנו לא נראה את זה למצלמה כמובן, אבל זה כל המסמכים של הרופאים שאמרו לך שזה תסמונת. זה הזוי, אין דברים כאלה. והיה דיבור על ניתוח לפני? לא, אני אשתי, לידה לפני הקודמת, היא לקחה רופא פרטי, כדי שהיא לא תגיע שוב פעם לניתוח, ובאמת לפני הלידה הזאת הלכנו לרופא שהוא המנהל מרפאה בשערי צדק, שייתן אישור
שהיא לא צריכה ניתוח, והוא אמר, היא יכולה ללדת לידה רגילה. לידה רגילה לא צריך ניתוח בכלל. זה בכלל לא היה כאילו בלוז. כאילו הינוקה ידע את היום, את התאריך לידה, ומה יהיה התוצאה? שיהיה ניתוח, ובמקום תסמונת, כשהרופאים נותנים 100% סיכוי שהיא תסמונת. כן. והוא נתן לך את זה בפתק, לא בברכה, לא בסרטון שאפשר למחוק, בפתק. אז כאילו, היית פותח את זה, שאם יש ניתוח ותסמונת, היית אומר, מה זה שווה? יש לך הוכחה, איזה ריזיקה. זה ריזיקה. איזה ריזיקה לקח הרב. אבל הוא היה בטוח ב100% בעצמו, נגד הרופאים. זה סיפור מטורף. עכשיו, חוץ מזה שכל בן אדם רגיל ורוצה ילד תסמונת, אנחנו בפרט. יש לנו ילד מיוחד ואמרתי, אני לא הולך עוד פעם להיכנס לדבר הזה. לא רוצה את זה כבר. יש לי ילד מיוחד שההתמודדות איתו הוא מגיל 9 וזה לא פשוט. אמרתי, אני לא נכנס לזה עוד פעם. כאילו לא היית יכול נפשית. לחשוב על זה. נפשית זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. כי אנחנו יכולים להגיד, אז למה זה קרה לך? ויש אנשים שאולי זה, הוא לא בירך כמו שאתה, אבל אולי הוא ראה בך שאתה לא יכול. יכול להיות. אתה לא יכול, זה היה, אנשים אולי יכולים לקבל את זה. אבל זה היה, כאילו, הוא היה את האישור מהקדוש ברוך הוא לעשות לך את הנס גלוי, כאילו. זה נס גלוי, זה הפך הטבע. זה גם נס גלוי, זה גם נבואה, כי הוא ידע שזה ניתוח, גם נבואה, שהוא ידע מה זה, איזה תאריך, איזה שעה, ושלא היא תסמונת נגד כל הרופאים, כאילו, זה משהו מטורף. מה אתה מצפה מהסיפור הזה, לעם ישראל? כאילו, איך אתה רואה את זה? כאילו, למה השם נתן לך נס גלוי ככה עם שליח קדוש? אני לא יודע למה השם נתן את זה לי. אבל אני יודע שעכשיו, עם הסיפור הזה, התפקיד שלנו, זה להדיר את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ולהגיד שרק השם ורק הצדיקים שהקדוש ברוך הוא שותל בכל דור ודור, רק הצדיקים האלה באמת, שהם צדיקי אמת, לא כל הצדיקים שיש, צדיקי אמת. רק הם יכולים להפוך את המציאות. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אין משהו אחר. נגד כל הרופאים. נגד כל אפילו כשהרופאים נותנים לך 100% תסמונת, הוא יכול להגיד לא יהיה, ובמקום תסמונת, אז לא יהיה. נגד כל הסיכויים. עבדו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. Yeah.